אהלן, שלום חברים. זה דרך אגב בריכת שחייה בבניין יוקרה מנדרין. טוב, אז הבבא משה ששמתי פה את היוטיוב שלה, אז לא כולם מבינים רוסית פה, נכון? אז אומרת, נקודה שלא נגעתי בה נראה לי, לגבי הפסקות, שצריך לעשות הפסקות חברים, לא לאכול את הפטריה כל הזמן. אני גם התחלתי לעשות הפסקות ומרגיש מצוין. שני דברים. קודם כל היא אמרה, אחרי חודש צריך לעשות הפסקה. לא זוכר לכמה זמן, אבל נגיד שבוע, שבועיים לעשות הפסקה, להפיק לקחים, לעשות מסקנות, ולראות איך הגוף השתנה, איך התודעה השתנתה, ולקיים את השיעורים שהמנית נותנת. כי היא נותנת שיעורים. דבר אחד. דבר שני, לא לעשות מנות גדולות. היא אמרה משפט מאוד חשוב ויפה, ש5 גרם של אמניטה ביום אחד לא יעשה מה שיעשה את ה5 גרם אם נחלק את זה לחצי גרם, אבל כל יום. היא קוראת לזה עיסוי למוח, מסאז' למוח. וזהו, שני דברים חשובים, לעשות הפסקות, לתת לגוף גם להגשים את מה שהוא למד, כי המנית כנראה מלמדת איזשהו דרך. אז גם גוף צריך להתרגל כל פעם לדרך החדשה. אז שני דברים חשובים, הפסקות ומינון. לא לחפש יותר מדי להתחשמל, כי אתם לא רוצים לעשות את המנית כל החיים, נכון? אז אם תהיו מחושמלים כל הזמן, ואחר כך תחליטו לעשות הפסקה, אז פתאום תרגישו כאילו יצא, כאילו כדור שדקרו אותו, בלון שיצא ממנו אוויר. ואם אתם עושים את זה במינון המומלץ, שהוא לא אמור להיות מורגש בכלל, יש כאלו מתלננים, אני לא מרגיש אותה, אתה לא צריך להרגיש אותה, היא מרגישה אותך. לא צריך לחפש התרגשויות, אנחנו רוצים לשנות משהו כזה, לשפר משהו בגוף ובתודעה. יאללה, ברכה והצלחה, חג שמח.